תשמע, יש הרבה סטיגמות על קרטונים לאימוץ, אבל הם כולם מאולפים וכולם מחונכים למצרכים. בואו תכירו את הילדים, בואו. זה הרש פוקקי. זה הכוכב שלנו, מנשה. פיטבוקס מעורב. הוא נראה בישן, אבל כשהוא נפתח הוא באמת... מנשה! זה קורה לי... באמת מותק. חבר'ה, זהירות! זהירות! זו מגי, הגיעה אלינו עם דופן שסועה, חיזקנו לה את כל רצפת הארגז. תעבירי עוד הרבה דירות, את תראי. אני אוהב אותך, תישארי איתי. ואז אפילו התרחש לנו פה נס קטן. יש לנו פתיחה של 3 קופסאות! תלחצי! בסוף המטרה שלנו, למצוא להם בית, דירה, פרטר מחולקת, whatever. נקרא לו פליי, מדבר. עוברים דירה? עוברים באמפה, ומאמצים קרטונים.